המגדל של בנק הבינלאומי זה מגדל 27 קומות. סולל בונה קיבלה גם את השני בניינים שימור שעל יד הבנק. אני קיבלתי את העבודה שימור של הבניין. בזכות שעבדתי ברומניה בזמן רעידת האדמה, עשיתי שם חיזוקים של בניינים ושחזור בניינים. אז כל הזמן עשינו צעדים קדימה, עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד. התחלנו את העבודות של הגדר חיצוני. אחרי כמה חודשיים, וזה האדריכל חזר לביקור, הוא התקרב לבניין, הסתכל, הסתכל. השאלה הראשונה שהייתה, מי הקבלן שעשה את הגדר? סיימתי אותו, בסופו של דבר, עם פרס.